סרוליק בקדרה, סרוליק גם נראה מודאג, סרוליק מוכן להתפלל לסרוליק לנגיחה. אבל סרוליק עסוק בלהסתכל על בנות, והכדור בחוץ. היי, מעצבן אתך. סליחה? בגלל החמצנו את השער. איזה שער בדיוק? איזה שער, את שער הניצחון, עוד שנייה היו מביסים את הגרמנים. אה, אתם מתנתקים בדמיון. כן. איזה דמיון בראש שלך? את לא רואה את המגרש, את אלפי האוהדים, את המצלמות, העיתונאים. עומדים פה לפנייך שני אלופי עולם בכדורגל שבגללך החמיצו את משחק האליפות. רגע, זאת אני הספקתי בגללכם, הייתי בדיוק ב-998 קפיצות. וואו, המון. הגיש לי איזה אלף. לא, אז תקפצי עוד שתיים. בואי, די, נו. אתם פה מכירה? למה את שואלת? כי אני לא מכירה אתכם. הרי אבא ואמא לא אמור יכול לדבר עם זרים כיפה אדומה. בתור הזה הוא לא כל כך מפחיד. לא. אנחנו מרחוב מתקביש. זה הרחוב של היהודים. אז מה? אתם יהודים? ואם כן, אז? לא, שום דבר, אתם פשוט לא נראים יהודים. ואיך נראים יהודים בדיוק? עם אוזניים של פיל וזנב של ג'ירפה? אוי ואבוי, בואו נברח, יש שם יהודים! רגע, אולי אתם מפחדים? בטח, בטח! היית רוצה להיות סופרת? סופרת? כשאני גדולה, אני רוצה להיות סופרת. מעולה. מה אתה רוצה להיות? אז אתה משחק שאני סופרת ואתם זמונות בספר שלי? לא בדיוק. זה הולך ככה. כן. אני וסרוליק מקפיצים את הכדור אחד לשני. כן. ומה אני עושה? סופרת. מה? כן, כן, קדימה, תתחיל לספור, זה מאוד חשוב לי לסופר. טוב, אבל אחר כך נשחק בחבר'ה. אי אפשר. למה? אני חייב לזוז. לאן? רוצה לשחק? נראה לך שאני אשחק עם בת. עוד לבד? סרוליק. סרוליק, אתה השארת אותי לבד עם מפלצת! בן אחד. מת משמחה. אתה לא נשמע שמח. ואם אני לא שמח זה יעזור לי? לא, לגינה בחינור זו מסורת אצלנו במשפחה. והמסורת לא מבטאים. נכון. יעקב, אתה בא, אני צריכה עוד להגיע לבית החולים. כן, מי אבי, אז הדבר הגיע. הדבר הגיע. עם מכתב מהגימנסיה, אני רוצה שוב מה מתקבלתי. היא עברת את הבחינות. ואני אקרא אותך כשתחזור מהשיעור שלך. לא, לא, עכשיו. עכשיו? כן. אתה מתרגש? אני מתרגשת. אתה תקרא. האמת? כן. גם אני מתרגש. אתה רוצה שאני אקרא? לא, לא. לכבוד משפחת רוזנברג, הרי להודיעכם שבנכם עבר בהצלחה את בחינות הכניסה לגימנסיה למצטיינים. אה, יש, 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 יש. אני ידעתי שאתה תצליח, איזה יופי. רגע. אולם המכסה מאפשרת קבלת יהודים לגימנסיה כבר מלאה, לכן לא יוכל בנכם ללמוד בגימנסיה למצטיינים, והוא מופנה לבית הספר העירוני בסמוך למקום מגוריכם.